הסרטון, בבקשה תירשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון ליד כפתור הסאבסקרייב, כדי לעזור לנו לקדם את הערוץ ולהמשיך לתת לכם תוכן מענה. שלום חברים, כאן מוביה, והלכתי לראות את הסרט העיתון, או The Post כמו שאומרים לו באנגלית. העיתון הוא הסרט החדש של סטיבן ספילברג, והסרט מספר את הסיפור האמיתי של פרסת מסמכי הפנטגון, שהיו מסמכים שנגעו במעורבות של ארצות הברית במהלך מלחמת וייטנאם. וושינגטון פוסט עומד לפרסם את המסמכים האלה, והמוציאה לאור של העיתון, קיי גרהם, והעורך הראשי שלו בן ברדלי, יוצאים למאבק נגד הממשל בראשותו של ריצ'רד ניקסון, שרוצה למנוע מהם לפרסם את המסמכים האלה. העיתון, אני אגיד את זה כבר ככה, היו לי המון ציפיות לגבי הסרט הזה, אני מחכה לכל סרט שספילברג יוציא. הבן אדם הוא אומן והוא יודע לעשות סרטים מאוד טובים. ואני יכול להגיד כבר עכשיו, העיתון זה סרט מאוד מאוד טוב. ושמחתי מאוד לראות שגם אחרי שספילברג עבר את גיל ה-70, הוא עדיין מצליח לעשות סרטים מאוד טובים. הבימוי כצפוי מאוד טוב, וכך גם הצילום, הכל ערוך בצורה מאוד טובה. אני גם מאוד אוהב את כל הקטעים האלה, המונטאז'ים האלה שמכינים את מכונות הכתיבה. סרט אחד מראה איך עשו את זה פעם, וזה סתם יפה נראה. וגם המשחק של השחקנים הוא מאוד מאוד טוב. כמצופה מתום הנקס ומריל סטריפ שנותנים פה הופעות מעולות. הנקס משחק את בן ברדלי, העורך הראשי של הוושינגטון פוסט, בצורה מאוד טובה, ותאמינו או לא, תום הנקס יכול להגיד שיט. הנקס הוא די ג'רקי בסרט, וזה די שונה מרוב התפקידים שהוא משחק, שהם לרוב אנשים כאלה נחמדים. אני מאוד אהבתי את איך שהוא שיחק אותו. ובנוגע למריל סטריפ, זאת אישה שמומת על כל דבר שהיא עושה. היא יכולה לעמוד בסרט ולקנח שתי שניות את האף, וזה עדיין תקבל איזה פרס. הפלא ופלא, היא מועמדת השנה עוד פעם לשחקנית הטובה ביותר. ועם כמה שאפשר לצחוק על זה, אני יכול באמת להגיד שהיא משחקת מאוד מאוד טוב. היא משחקת פה את קיי גרהם, העורכת הראשית של הוושינגטון פוסט, ואני באמת אגיד שאני חושב שהיא שיחקה אותה מאוד טוב. היו הרבה קטעים בסרט שהרגשתי הרבה מאוד סימפתיה, את האירועים בחיים שלה ואת הקונפליקט שיש לה, אם היא צריכה לפרסם או לא לפרסם, ובאמת אני חושב היא שיחקה פה מאוד טוב. ודבר שאני רוצה לדבר עליו זה התסריט ואיך שהם מספרים את הסיפור. בהתחלה הסרט הוא די איטי, לא קורה שם כל כך הרבה, הם די הרבה מדברים, והאמת היא לא הכי הבנתי, זה הקטע שבו ספילברג רוצה לבנות לנו את הכל, להציג לנו את זה, אבל אני חושב שזה היה די חלש. אבל אני אגיד, מהרגע שהמסמכים נכנסים לתמונה, הסרט נהיה יותר ויותר מעניין, וזורם יותר ויותר טוב, מאוד מעניין אותך. ויש לסרט מסר מאוד טוב על חופש העיתונות, ונוגע בנושאים של התערבות שהממשלה בעיתונות, ולא רק שאלה נושאים מאוד טובים ומעניינים, הם מאוד רלוונטיים במיוחד להיום. כל הנושא הזה שמנסים לשלוט בשלוט, ואני חושב אפילו במיוחד פה בישראל, הממשלה שכל מן תוקפת את התקשורת, זה באמת נושא מאוד רלוונטי, ואני חושב עוד כמה שנים באמת ימשיכו לראות את הסרט, כי נושא מאוד מאוד רלוונטי. ואני חושב שזה הדבר הכי אהוב עליי בסרט, את הסיפור ואת המסר ואת כל זה, והכל עטוף במשחק מאוד טוב, עריכה טובה ובימוי מאוד טוב. ההתחלה הייתה טיפה איטית, אבל אני אסלח להם על זה. לסיכום, למרות ההתחלה די איטית, אני חושב באמת זה סרט מאוד טוב, ספילברג ממשיך להוכיח את עצמו. האם זה הסרט הכי טוב של ספילברג? לא, אבל טוב לראות שגם כשהוא בגיל כזה הוא עדיין מצליח להביא לנו סרט טוב שמשוחק נהדר, מבוים טוב ועם תסריט והרבה מאוד אמירות חכמות שאני מאוד מאוד אהבתי. וציון סופי לסרט? 5 אקדחונים מתוך 5. תגידו, אולי אני קהל שבוי, אבל אני באמת מאוד אהבתי את הסרט הזה. באמת מאוד אהבתי. אני הייתי מובגן, מקווה שנהנתי. אם אהבתם תחצו עליי ותוכלו להירשם לערוץ ולחוץ על הפעמון ליד כפתור הסאבסקרייב כדי להיות מוכנים על כל סרטון שיש לי בעתיד. ונתראה בפעם הבאה. ביי!